כיצד ברכת כהנים במקדש. הרמב"ם פה מפרט לנו מה שהגמרא במסכת סוטה מתארת, גם במשניות וגם בתלמוד, איך היו עושים ברכת כהנים בבית המקדש. נאמר שם בגמרא במשנה, הכהנים עולים לדוכן אחר שישלימו עבודת התמיד של שחר. הרי התפילה שלנו, תפילת שחרית, היא כנגד קורבן תמיד של שחר. אז הכהנים בבית המקדש היו מקריבים את הקורבן, ואחרי כן, אחרי שמקריבים את הקורבן, יורדים מעל המזבח, ועולים למקום שנקרא דוכן, תכף נראה המקום הזה איפה נמצא, ומגביעים ידיהם למעלה על גבי ראשיהם, משמע מדברי הרמב״ם שהידיים מעל הראש בבית המקדש, ואצבעותיהם פשוטות, חוץ מכהן גדול שלא מגביע ידיו למעלה מן הציץ, כמו שיש לו שם השם, על הציץ לא מגביע ידיו למעלה ממנו. אז כנגד פניו, והכהנים, הכהנים הפשוטים שאין להם ציץ, היו מגביעים ידיהם מעל ראשיהם. ואחד מקרא אותם מילה מילה כדרך שעושים בגבוהים, עד שישלימו שלושת הפסוקים. בבית המקדש היו מחברים אותם. הברכה הזאת הייתה נקראת ברכה אחת, לא שלוש ברכות. הגמרא אומרת, מה העניין הזה של ברכה אחת? שאין עונים אמן אחר כל ברכה וברכה, אלא רק בסוף. ואין העם עונים אחר כל פסוק, אלא עושים אותם במקדש ברכה אחת. וכשישלימו, כל העם עונים, ברוך השם אלוהי ישראל, מן העולם ועד העולם. שאין עניית אמן במקדש, אלא היו עונים פסוקים. זה הפסוק שאומרים ברוך השם אלוהי ישראל מן העולם ועד העולם, זה הפסוק שאומרים במקום עניית אמן אחרי ברכת כהנים. עוד הבדל יש בין ברכת כהנים שלנו לברכת כהנים של בית המקדש. אומרים אותו, אומרים את השם ככתבו, והוא דבר נהגה י' כ' ו' כ', וזהו השם המפורש האמור בכל מקום. אז היו הורגים את השם ממש באותיותיו ומברכים את ישראל בשם המפורש. ובמדינה אומרים אותו בכינויו והוא באלף דלת, בשם אדנות, לא מה זה מזכירים שם המפורש, לא כמו שאני נכתב ואני נקרא. דווקא בבית המקדש היו יכולים לפרש שם, שם, שם המפורש. שאין מזכירים את השם ככתבו אלא במקדש בלבד. משמת שמעון הצדיק, פסקו הכהנים מלברך בשם המפורש אפילו במקדש, כדי שלא ילמד אותו מי שאינו הגון. ולא היו חכמים הראשונים מלמדים שם זה, לתלמידיהם ובניהם ההגונים, אלא אחת לשם השנים. כל זה גדולה לשמוע נכבד והנורא. כשרוצה ללמד, אז צריך להגות אותו, צריך לומר אותו. איך ללמד את האמירה הנכונה של שם המפורש. ולכן גם כשהיו רוצים ללמד לתלמידים ההגונים, לבנים, הצדיקים, אז היו מלמדים אותו רק אחת לשם השנים. כל זה לתת גדולה וכבוד לשם השם, שלא יהיה אדם מזכיר אותו אפילו לצורך, אלא רק באופן מאוד מיוחד. זה האופן שהיו מברכים ברכת כהנים בבית המקדש. אנחנו קצת מקצרים את העניין בבית המקדש בעזרת השם שיבנה במהרה, נזכה לראות ולהתברך מפי הכהנים כראוי כפי שהיה נעשה בבית המקדש. אין ברכת כהנים נאמרת בכל מקום אלא בלשון הקודש. זה אחד מהדברים שנאמרים דווקא בלשון הקודש. שאר הדברים יכולים לומרם בכל לשון. תפילה נאמרת בכל לשון. אדם יכול להתפלל בערבית, באנגלית, ברוסית, באיזה שפה שהוא רוצה, שהוא מבין שהוא יכול להתחבר לתפילה ולעמוד ולהתחנן לפני הקדוש ברוך הוא, להתפלל בשפה הזאת. תפילת שמע יכול לומר בכל לשון. מחלוקת בגמרא, הלכה שיכול לומר בכל לשון. בכל לשון שאתה שומע. כן? שאר הברכות גם כן יכול לברך בכל לשון, אבל ברכת כהנים נאמרת דווקא בלשון הקודש. כמו שפרשת הביקורים גם כן נאמרת דווקא בלשון הקודש, לומדים את זה מה שכתוב בתורה, שנאמר, כה תברכו את בני ישראל. ככה עמדו שומעי שמועה ממשה רבנו, כה תברכו בעמידה, כה תברכו בנשיאות כפיים, כה תברכו בלשון הקודש, כה תברכו פנים כנגד פנים, כה תברכו בקול רם, כה תברכו בשם המפורש, והוא שיהיה במקדש כמו שאמרנו. כל הפרטים האלה של ברכת כהנים, איך נעשה את ברכת כהנים, הכל נאמר מפי משה רבנו, מפי הגבורה. הלכה למשה מסיני. התורה אמרה, כה תברכו. ומשה פירש להם, מה זה כה? אתה אומר כה, מראה הצורה, איך מברכים. אמר להם משה, עומדים הכהנים דווקא בעמידה. פורסים כפיהם, דווקא בפריסת כפיים. פנים כנגד פנים, כהנים והעם, פנים כנגד פנים, כמו שלמדנו בהלכות הקודמות. כה תברכו בלשון הקודש. כה תברכו בקול רם, לכן הכהן צריך להגביה קולו, אלא שלא מגביה קולו יותר מן המקרה,
והמקרה לא מגביע קולו יותר מן הכהן, כלומר עושים את הקולות שווים. אין הכהנים רשאים בכל מקום להוסיף ברכה על שלושת הפסוקים. רוצה הכהן להוסיף עוד ברכות משלו, כגון בספר השם עניכם ככם באלף פעמים, השם אלוהי אבותיכם בספר עניכם ככם, וכיוצא בו אסור להוסיף, לא בקול רם ולא בלחש, שנאמר לא תוסיפו על הדבר. זה כמו שרוצה להוסיף פרשה בתפילין, עובר על לא תוסיף. כך הם רוצה להוסיף ברכה על ברכת כהנים, מה שהתורה לא ציוותה, עובר על תוסיף. התורה אמרה כל תברכו, דווקא באופן הזה. בשעה שכל כהן עולה לדוכן כשהוא עוקר אגב לעלות, אומר, ירצו מלפניך השם אלוקנו שתהיה ברכה הזאת שציוויתנו לברך על עמך ישראל, ברכה שלמה. ואל יהי בה מכשול ועוון מעתה ועד עולם. מקדים להתפלל לפני ברכת כהנים, שהברכה תעלה יפה. זו תפילה שהוא מתפלל על הברכה. מתפלל להשם שתעלה ברכתו נכון. לא נקרא שמוסיף כאן, מתפלל שהברכה תעלה נכון. וקודם שיחזיר פניו לברך את העם, מברך, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם אשר קידשנו בקדושתו של אהרון, וציוונו לברך את עמו ישראל באהבה, ואחר כך מחזיר פניו לציבור, ומתחיל לברכם. כשמחזיר פניו מן הציבור, אחר שהשלים, אומר, עשינו מה שגזרת עלינו, עשה עמנו מה שהבטחתנו, השקיפה ממעון קודשך מן השמיים, וברך את עמך את ישראל. אז אחרי ברכת כהנים, הכהן אומר את התפילה הקצרה הזאת, שהברכה שברך תעלה יפה, ושהקדוש ברוך הוא יקיים את הבטחתו לברך את ישראל באמצעות הכהנים. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. ישראל, ברוך הוא, לברכת ישראל.